על שלל ההפקות עתירות התקציב בחנוכה, עולה בפעם השביעית. בפעם השביעית. והשדרות פסטיבל ילד פלא 2013, ובמרכזו שירי ילדים קלאסיים מכל הזמנים. איזה כיף. אנחנו נאמר שלום לשחקן והבימאי נתן נתנזון, שמנחה ומשתתף בפסטיבל בדמות של עיתוניש שאנחנו מכירים מפעם. ושלום לזמרת והשחקנית מרינה פיינגולד, שזכורה לכולנו. כי ילדת הפסטיבלים בשיר, ילדיסקו, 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 ילדיסקו. כמה זמן עשינו חזרה כזה? ילדיסקו. לא, היא לא ידעה, היא כמעט התבלבלה בשיר, מרוב שלא עשינו אף חזרה, ועדיין אני זוכרת, זה מעיד על גילי המופלג. כמה שאתה, זה גם על גילי? שנות ה-80? מתי זה היה? אנחנו לא מדברים מתי זה היה, אנחנו פה כרגע. אוקיי, אבל אם אתה מדבר על היה, אז נאמר שזה בשנת 79. מה שיקרה בעתיד. יש לנו, אנחנו יכולים לראות תזכורת. מרינה, איזה מתוקה! אומייגאד. היית ילד פעם. תודה. אני עדיין. אני רוצה שתשמעת פה ילד חמוד. ילד פלא. ילד פלא, פסטיבל באשדוד. פסטיבל ילד פלא, זו השנה השביעית, אתם כבר ציינתם זאת. כן, אנחנו מופיעים השנה... שוב, מחזירים את ה... אוי, תראי את זה, זה הפעם של היום עם הכובע של פעם, אבל. זהו, השארתי את הכובע, שמרתי עליו. יפה, אז מדובר בעצם בפסטיבל שקצת מזכיר את הפסטיבל של פעם. נכון. פחות פירוטכניקה, פחות פירואטים, יותר... זה מה שיפה, התוכן. לשיר. שיש סוף סוף תוכן, זה מחזיר באמת לעניין שהמילה כתובה חשובה, והלחן, ולא כל הפירוטכניקה של היום. כשאתה מדבר על המילה הכתובה, זה שירים מפעם, שאתם פתאום מחדשים אותם, או שאתם מביאים גם דברים חדשים? זה גם וגם. זאת אומרת, זה שירים קלאסיים מכל הזמנים, של כל הפסטיבלי שירי הילדים, שירים קלאסיים לילדים שכתבו מיטב הכותבים, לאה לופנפלד, והלחינה נורית הירש, וקובי אושרת, וכמו אמת החובה, כמו... ואהוד מנור, שירים שאהוד מנור. זה עיבודים של פעם או שזה... לא, ועיבודים חדשים, וכמובן שהילדים הם הכוכבים. זאת אומרת, הילדים שרים על הבמה? הילדים שרים על הבמה. זה נשים לא מוכרים. ילדים מוכרים שאולי יהיו מוכרים עכשיו. כן, נראה לי שכן, כי הם נורא נורא מוכשרים, והם עשו אודישנים ממש, אודישנים, בחרו אותם בפינצטה, ילדים מאוד מוכשרים. כמו פעם שהיינו עומדים על הבמה ושרים, שרים... גם את הפכת למפורסמת אז, היה גם רק ערוץ אחד. נכון, טוב, אז... ונכון, אחרי שהופעת באותו פסטיבל, מה קרה? לא יכולתי ללכת ברחוב. מה? זה היה ממש ככה. תראי, היה ערוץ אחד, כולם ראו את הפסטיבלים האלה. זה לא הדור של היום. וממש ככה, היה לי, הייתי מוקפת מעריצים ולא יכול, למחרת בבית ספר, וזה היה, הייתי ילדת פלא, מה שנקרא. זה כנראה לא, ילד פלא זה בדרך כלל כזה שהוא גדל והוא לא ממשיך. אני מבינה שאת כן נמשך בתחום, ואת כן נמשך בתחום של משחק. כן, אני לא יכולה לא נמשך בתחום. תשימי אותי, זה יפה. תשימי אותי במקום אחר, זה לא יהיה טוב. אם אני כתבתי למיקי את הצגת הילדים, כתבתי שם דמות חדשה שנקראת סבא נתי. שם אני עושה את סבא נתי. עכשיו, זה נורא מצחיק שעכשיו כשאני מופיע, אני מגיע, אז ילדים רוצים להצטלם עם מיקי ועם סבא נתי, וההורים של הילדים רוצים להצטלם עם עיתוניש. עם עיתוניש. אנחנו גדלנו עליך ואנחנו רוצים להצטלם איתך. אז זה דמות שתמיד תלך איתי, ואני... אם הייתי יכול לחזור אחורה, הייתי עושה אותה עוד פעם. יש משהו בבלי סודות, בתוכניות של פעם, שהיה בהם משהו יותר, פחות לחוץ, יותר... היה יותר אוויר. היום הכל נורא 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 מהיר. נכון, וזה מה שאני אומר. המטרה הייתה פעם לבוא לילדים כאילו ככה מאחורני ולהגיד להם, בעצם אנחנו מלמדים אתכם לקרוא, אבל קודם כל תשתעשעו. זה לא מילה גסה לקרוא אותיות וזה. היום, אם אתה לא מראה לו איזה משהו אף באוויר ואיזה שניים נופלים על הקרח ואחד נכנס עם הראש בתוך עמוד, זה לא מעניין אותם. זה טוב או רע? כאילו צריך גירויים... אני חושב שהגירויים צריכים לבוא גם כאלה וגם כאלה. זה לא רע. לא לשים היום שיהיו רק גירויים ויזואליים וזה, והמילה הכתובה איפה, והלחן. התכנים. זה נורא. שאלות קשות, שאלות קשות. זה נורא חשוב. ואנחנו מקפידים על זה, אני מקפיד על זה מאוד, עד היום. זה גם נורא יפה שההורים שגדלו עלינו, מביאים את הילדים שלהם, זאת אומרת, בשבילהם זה נוסטלגיה, והם מביאים את הנוסטלגיה לילדים שלהם. וככה הם יכולים לחוות ביחד. קצת הופך את השירים האלה לאלמותיים ככה, כי הם מעבירים אותם מדור לדור.